לרובנו יש כל מיני סוגים של ביטוחים, ביטוח בריאות, אובדן כושר עבודה, ביטוח סיעודי וכדומה. אבל הביטוח הכי חשוב שתרכשו, סוג של ביטוח, זה ייפוי כוח מתמשך. שזה בעצם הכלי המשפטי שיקבע בסופו של דבר מי יקבל את השרביט, מי יטפל בכם אם אתם לא תהיו קשרים לעשות זאת בעצמכם. מי ינהל את חשבון הבנק שלכם, מי יחליט אם תהיה הארכת חיים מלאכותית או לא, אם יחברו אתכם למכשיר הנשמה מלאכותית או הזנה מלאכותית. מי זה שיחליט אם אתם תמשיכו לגור בדירת מגוריכם או שתעברו למוסד חוץ ביתי כמו בית אבות. את כל ההחלטות האלה ורבות אחרות יחליט מיופה הכוח. ואם אתם לא תערכו ייפוי כוח מתמשך שבו תביעו את רצונכם לגבי מי יטפל וכיצד יטופלו העניינים שלכם, בית המשפט הוא זה שיחליט במקומכם. והוא לא יודע את מה שאתם אומרים היום כשאתם צלולים וקשירים. כי בזמן שצריך יהיה להגיע לבית משפט כדי לטפל בכם, אתם כבר כנראה לא תוכלו להביע עמדה צלולה וקוהרנטית. אז למה לקחת את הסיכון? למה לתת למישהו אחר שלא מכיר אתכם להחליט על החיים שלכם בשלב כל כך קריטי ורגיש? אז תעשו ייפוי כוח מתמשך, וככה תתכננו את החיים שלכם בהיבט האישי והכלכלי, גם במצב שבו לא תהיו קשירים חלילה.